שיש פער בין השטח בטאבו לבין השטח בארנונה זה נובע בדרך כלל משיטות מדידה שונות. זה נפוץ בעיקר בבתים מאוד ישנים. זה גם יכול לקרות שנעשתה תוספת בנייה בהיתר שלא הותקנה פשוט בלשכת רישום מקרקעין. כל עוד אין חריגות בנייה, אז הפער בין מה שרשום בטאבו לבין מה שרשום בארנונה לא פוגע במכירה וגם לא בשווי הדירה. לפחות לא באופן משמעותי. גם מבחינת מימון העסקה, שמאי מקרקעין יודעים להתמודד עם הפער הזה, והם מתבססים בעצם על תקן שנקרא תקן 9. כלומר, הם הולכים לפי המצב התכנוני הפיזי בפועל, כל עוד הוא בהיתר. שורה תחתונה, אפשר למכור, אפשר לקבל משכנתה, ובדרך כלל אין עם זה שום בעיה. מתי זה כן בעייתי? שהפער בין המרשמים נובע מזה שהשטח בארנונה בתוספת הוא לא בהיתר. אז יש לזה השלכות גם מבחינה משפטית וגם מבחינה מימונית, וכמובן שצריך להתייחס לזה בהסכם המכר. עד כאן להפעם, חג שמח, מוזמנים לעקוב אחריי לעוד תוכן בענייני נדל"ן.